האם רע"מ תתאחד עם חד"ש-תע"ל ובל"ד לריצה משותפת בבחירות הקרובות? ואיתנו נמצא עכשיו על קו הטלפון הדוקטור יוסף ג'בארין, יושב ראש מפלגת חד"ש. שלום לך, ערב טוב. שלום שלום, ערב טוב. אז מה באמת קורה? איפה עומדים המגעים עכשיו בין המפלגות הערביות? האמת היא שעד לפני כמה ימים הייתה לנו הרגשה שהתקרבנו להסכם על ריצה משותפת של 4 מפלגות, ריצה שהייתה לנו גם בעבר, ב-2015 וגם אחר כך. לצערי בימים האחרונים התגלעו אולי העניינים שכנראה מובילים לעוד סבב של שיחות, אבל אז מה הם אותם עניינים? מה המחלוקות העיקריות שלכם כרגע מול רע"מ? כבר בתחילת הדרך היה ברור ששלוש המפלגות, חד"ש, המפלגה שאני עומד בראשה, בל"ד ותע"ל, המחלוקות הפוליטיות הן זניחות ואפשר להגיע באמת להסכמות פוליטיות ועל הרכב הרשימה. כבר אז היה ברור שלרע"מ יש דרישות, ואז הם הציגו את הפתרון בצורת רשימה פלורליסטית, איחוד טכני. בלוק טכני, בדיוק. וגם אחרי התייעצויות ומשא ומתן הגענו בשלוש המפלגות חד"ש בל"ד תע"ל למסקנה שפשוט כדי לקדם את האיחוד הזה, כדי פשוט לקדם את המטרה של הפלת הממשלה של נתניהו, סמוטריץ' ובן גביר, החלטנו שאנחנו מסכימים ונלך על... רגע, דוקטור ג'בארין, אני חייב לשאול אותך, אם נגיד אחרי הבחירות המפלגות הערביות הן לשון המאזניים, אתם בעצם תתמכו במועמד שיביא לפחות באופן זמני להחלפת ראש הממשלה נתניהו? אנחנו בראש סולם העדיפות שלנו, אין ספק, זו המטרה של לשלוח את הממשלה של נתניהו, בן גביר, סמוטריץ' הביתה. כלומר, כן תתמכו במועמד אחר, בעצם יכול להיות שיצטרכו להישען על המפלגות הערביות, ותתמכו במועמד אחר רק כדי להחליף את נתניהו. אנחנו מבינים שכדי להביל ממשלה צריך לשקול גם אופציות אחרות. אני חושב שיהיה עכשיו מוקדם מדי להחליט מה בדיוק נחליט ואיך נתנהל. אבל אתה לא שולל את זה. מה שאני יכול לומר לך, אחרי יום לאחר הבחירות, אנחנו נראה את מבט מהכנסת, המפלגות, מה יש לכל מחנה. אנחנו ננהג באחריות ואנחנו נקבל את ההחלטה הנכונה. מה דרישות שלכם? מה הקו האדום מבחינתכם כדי, גם אם לא להיכנס לתוך הקואליציה, לתמוך בה מבחוץ? אנחנו עברנו ועדיין עוברים כציבור ערבי, אבל לדעתי גם ככוחות דמוקרטיים יהודיים בתקופה מאוד קשה של אפליה, של הקצנה, פשוט תקופה מדממת, הריסת בתים, השתקה, מעצרים משורותיים של המשטרה, וכמובן סוגיית הפשיעה שמשתוללת בחברה הערבית וביישובים הערבים בלי דין ובלי דיין. יש אכן לנו דרישות, גם בכיוון של בלימת הפשיעה ותוכנית שתבלום את הפשיעה בחברה הערבית. ומה לגבי דרישות מדיניות? וגם קידום השוויון לאזרחים הערבים ולרשויות המקומיות הערביות. ולגבי העניין המדיני, אין ספק שאנחנו נדרוש שיהיה לפחות אופק מדיני. כלומר, תדרשו משא ומתן בין ישראל לרשות הפלסטינית לצורך העניין? תשמע, אני חושב שאי אפשר לדבר על אופק מדיני מבלי לקדם משא ומתן עם הנהגה הפלסטינית. לכן אין לנו ספק שזה יהיה אחד הנושאים המרכזיים שאנחנו נעלה.